סליחה. שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה. אורח מיוחד, מכון מיוחד, שבאמצעותו המכון אורח שלנו, מאיר הרשמן. מאיר הרשמן הוא עמית במכון למחקרי החרדים. אני אומר את השם הנכון של המכון, אני מקווה. הירשמן. את המכון אמרת נכון, את השם שלי פחות. מאיר הרשמן. מה שכתוב כאן לא נכון, ואני אנזוף ב... אני הדפסתי את זה, אז אני אנזוף במדפיס שהוא כתב הרשמן ולא הירשמן. ובנוסף לזה אתה גם פובליציסט, ושלום לך ואנחנו יוצאים לדרך. המכון שלך הוא בעיניי דבר מיוחד, אחר כך נדבר קצת על המכון ועל עוד תופעה חדשה שאתה כרוך בה, ובעיניי מאוד מאוד מדהימה. וצריך לומר שהמכון עצמו הוא הפתעה רבתי, כי סוציולוגיה במחקרים חברתיים לא תמיד היו בראש מעייניה, אני אומר בלשון המעטה, של החברה החרדית, והנה כנראה נוצר צורך והקמתם מכון כזה. אחר כך נדבר כמעט על המכון, כי כאמור זה דבר חשוב בעיניי. בדבר הראשון אותו אני רוצה להעלות בפניך, זו הסוגיה של הגיוס לצהל. אני בטוח שאתה מת על הנושא הזה. כמו כולם. האמת, להשתמש במילה מת על הנושא, בהקשר הזה יש לזה משמעות טעונה מאוד. אני יורד בי, חוזר בי. כן. זו כנראה הסוגיה הכי סבוכה ביחסי חרדים לא חרדים במדינת ישראל. הסוגיה הזאת מלווה אותנו מאז הקמת המדינה, אם כי בעבר היה מדובר במספרים קטנים בהרבה. כן, מה זה היה? גם יחסית וגם אבסולוטית. העניין הוא ש... לפעמים, גם אם היחס לא משתנה, היחס כן משתנה במקרה הזה, המספרים האבסולוטיים גם מעוררים עניין. מצד שני, בעשורים האחרונים הייתה תופעה מעניינת שקצת ירדו מהנושא הזה, מכמה סיבות. אחת בהם הייתה שמי שהוביל בגדול את הטענות כלפי החרדים, היסטורית, זה היה יותר מצד שמאל, לא שבימין חסר צדיקים. אבל, ובשמאל בעשורים האחרונים, כל העניין הזה של הצבא הוא מורכב מבחינתם, בגלל הכיבוש וכל הסיפורים מסביב, אז קצת קשה לבן אדם לכתוב יום אחד מאמר חריף נגד מה שהצבא עושה, ולמחרת לכתוב מאמר נגד החרדים, מדוע הם לא חלק מאותו מעשה שהוא כועס עליו. זה דבר אחד. דבר שני, שברוך השם המצב הביטחוני השתפר בצורה יוצאת דופן, הייתה תקופה ממושכת במלחמת לבנון, שמאות ואולי אלפי אמהות, הלכו לישון כל לילה בחרדה איומה לגורל בניהם. לא שבהמשך נהיה שקט אחרי היציאה מלבנון, הייתה מלחמת לבנון השנייה והיה צוק איתן, אבל אפשר לומר בגדול, בהכללה מאוד מאוד גסה, שגם אמהות לא חרדיות לא נמצאות היום באותו מצב כמו שהם היו בעבר, וגם זה הנמיך את הלהבות. ועכשיו הכל צף בחזרה בגלל הרפורמה, יש את הבדיחה היהודית הידועה שמדברים על החמות ומתכוונים לקלה או ההפך, לא משנה לצורך העניין, וכל השיח סביב הרפורמה מאוד קשה לדעת מה באמת מטריד את המפגינים, לא כולם עשויים מאור אחד, צועקים דיקטטורה, מדברים על בגד ופתאום אומרים רגע, חרדים לא הולכים לצבא, חרדים לא משתלבים בתעסוקה, דברים נכונים באופן עקרוני, אבל העסק הזה מתפזר מאוד, וכרגע הוא במגמה של התכנסות באמת נגד החרדים, וזו פינה מאוד מאוד לא טובה. תשמע, אני רוצה להתייחס להערה מובלעת שלך, שפעם זה הציק לאנשים מאוד מאוד, כי אמהות לא ישנו בלילה, ואו אמהות היו אמהות, היו לאמהות שקולות, והיום זה פחות, אז לכן זה פחות מעניין. אני לא חש ככה. אני לא חש שיש איזושהי ירידה, אולי פחות מדברים על זה, כי גם הנושא איכשהו לא קיים, ועכשיו הנושא צף ועולה באמצעות הדרישה החרדית לחוק מיוחד שיעסוק בעניין הזה. אבל אני חושב שמה שמטריד את הישראליות זה משהו הרבה יותר עמוק. אני חושב שמה שמטריד את הישראליות יותר מכל זה הישראבלוף. כלומר, לא 26, 24, לא 24, 23, כי מה זה משנה בינינו? כלומר, כל ישראלי יודע שהחרדים, ברובם המכריע, מכריע, ותכף מדבר על מי כן הולך, לא הולכים לשרת בצבא, גם בעתיד לא. והישראבלוף, נראה לי שהוא יושב בעומק העניין, ומכאן באה הטענה, מה אתם מספרים לנו מעשיות, משחקים איתנו 26, 24, אתם לא רוצים לשרת.
צריך להודות ביושר שכמו כמעט בכל נושא ציבורי, רוב השיח מתעסק בישראבלוף. זאת המציאות, כי לדבר באמת על העניין עצמו צריך יותר מורכבות, צריך יותר קשב, לא תמיד יש את הסיסמה המוצלחת שמתמצדת בחצי משפט את העניין, אבל אני כן רוצה להגיד שהחרדים לא יזמו את הסיפור הזה. היה הסדר תיחוי של תורתו אומנותו, כעסו עליו, הכל בסדר, לא היה שם הרבה בלוף, כולם ידעו שחרדים לא מתגייסים. הגיע בגץ ב-98, וזו דווקא הדוגמה אולי הכי מובהקת בבעייתיות שבגץ מתערב בשיח פוליטיות חברתיות, שאמורות להיפטר בשיח פוליטי, ופסל את החוק, ומי אז אנחנו בלופ הזה שעושים חוק ובגץ שוב פוסל, ושוב עושים חוק ושוב פוסל, מצד החרדים עדיף שלא יהיה חוק. החרדים אין להם שום עניין בחוק, החרדים רוצים בסך הכל שיאפשרו את המשך המצב הקיים. ברגע ששמים על השולחן דרישות לחוקים, אז אין להם ברירה אלא לעשות חוק שא' שהוא יעבור והוא לא ייפסל, למרות שיש גישה, ואחרים אומרים אותה בשם הרב שטיימן, שלא משנה, יעשו חוק ויפסל, ושוב יעשו חוק ושוב ייפסל, שאולי זו הדרך היותר טובה לטפל בפלונטר הכאוב הזה. ולכן צריכים להתחיל לבוא ולהמציא את מה שאתה אומר ישראבלוף, בהחלט, כי כל אחד מבין שהחרדים לא הולכים להתגייס בטווח הנראה לעין הקרוב, מכל הסיבות הנכונות והלא נכונות, אפשר להיכנס לזה, הכעס של החילונים בעניין הרבה יותר ממובן בעיניי, וכל חרדי, ואני מנצל את ההזדמנות שאני מניח שיש גם צופים חרדים לתוכנית, כל חרדי שלא מבין מדוע זה מעורר כעס כזה גדול, צריך קצת לחשוב מחדש על העניין הזה ולהבין את הנקודה, שבעצם יש פה נטל שהוא הצורך של כולנו, הרי עוד לא נולד החרדי שאומר אין צורך בצבא כי יש ישיבות, או אין צורך בצבא כי יש בתי כנסת, זאת לא היהדות ואף חרדי לא אומר דבר כזה, אז הצורך ברור לכולם, הצורך נוגע לכל אחד ואחד, חרדים גרים באזורים שצריכים שמירה של הצבא, או בכלל המגורים בישראל בלי צבא הם בלתי אפשריים, והחרדים לא משתתפים בנטל הזה, אין מילה יפה להציג את זה, והפסוק, משה רבינו הציג את זה אולי בצורה הכי מדויקת וחדה, שהוא אמר, אחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה, וזו טענה מאוד מאוד חזקה. מצד שני, לחרדים יש את הסיבות הרציניות והמשמעותיות מאוד מדוע, הם לא יכולים לשרת בצבא. הרב מאיר הירשמן, עכשיו אמרתי את השם נכון, בוא נציג את הסיבות הנכונות מנקודת מבטך, מה הן? אני חושב שהסיבה האמיתית בסוף היא שאין דרך לשלוח צעיר חרדי בגיל 18 עד גיל 21 בפלטפורמה הזאת שנקרא צבא. זו פלטפורמה עם המון מצבי קיצון, אני כבר לא מדבר על זה שזה מעורב, אז אפשר אולי למצוא פתרונות לעשות לחרדים. בסופו של יום אנחנו מדברים על בניית קומה רוחנית, צריך אולי ללכת כמה מאות אחורה, כמה מאות שנים אחורה. החרדיות היא תגובה למצב בעולם. הרי למה לא הייתה חרדיות לפני 200-250, לא משנה איפה נשים בדיוק את האצבע, נקודת הזמן, אחרים מסמנים את החתם סופר. אני אגיד לך מה השנה, 1809-10. אוקיי, אז אמרתי 250 ולא התנחקתי. כן. הסיפור פשוט, העולם היה כולו דתי בגדול עד אז, לא שלא היו פה ושם איים אתאיסטים או לא דתיים, ההבדל בין היהודי לגוי היה שהגוי הלך לכנסייה ויהודי הלך לעבדי לבית הכנסת, אפילו חוקי הצניעות, בקיצור כל החיים במרחב הציבורי והמרחב היומיומי, זאת אומרת אני לא נכנס לרזולוציות של המצוות המעשיות שיהודי עושה בבית בדלת עמותיו, אבל מה שכרוך בסביבה, הדת הייתה מאוד מאוד נוכחת, היא הייתה חלק הכי מרכזי אולי בחוויה האנושית. ואז ירדה מהפכת ההשכלה, וגם פה לא ניכנס לתאריכים מדויקים ולאירועים מדויקים, ומה גרר את מה ומה תלוי במה, זה באמת דיונים ארוכים ועמוקים שאפשר לדבר עליהם. בשורה התחתונה העולם נהיה חילוני, הפך להיות חילוני, וזה זלג מבחוץ פנימה, וגם אצל היהודים רוב העם חילוני, הפרסה חילונית, המדינה חילונית, החשיבה חילונית, צבא הוא דבר חילוני במהותו. עכשיו, הצורך להגן על הצעירים, מישהו פעם שאל את החפץ חיים, זו שאלה מטריסה ששואלים הרבה פעמים חרדים, אתם כל כך לא בטוחים באמונות שלכם, שכל דבר קטן מפחיד אתכם?
אז דבר ראשון, היום אנחנו יודעים שגם חילונים מאוד מפחדים מהדתה, אז אולי הם גם כן לא מספיק בטוחים. אבל אני חושב באמת אין עניין לקוץ אחד את השני בדברים הללו, זה יותר מדי חשוב, וזה לא העניין, אבל מישהו שאל את השאלה הזאת, החפץ חיים, שזה לפחות לפני 100 שנה הוא שאל אותו כנראה. והתשובה הייתה? התשובה שלו הייתה שהעולם הוא פיתוי אחד גדול, וניסיון עצום מול הדת, והוא דיבר על העולם באופן כללי, בוודאי על העולם החילוני. העולם הוא פיתוי, יש איזו אמרה שאני לא זוכר מי אמר אותה, שאם הגיהנום היה במציאות והתאוות היו בראשית חוכמה, שזה ספר שמתאר את איסורי הגיהנום, אף אחד לא היה חוטא, אבל בעולם האמיתי התאוות הם בחיים, טוב. ביום יום, והגיהנום בראשית חוכמה. מאיר הירשמן, בוא נסכם את הנקודה, אם כן, אתה בא, אם אני מתמצת את דבריך, בסופו של דבר, אתה בא ואתה אומר, מבחינתנו כחברה חרדית, אנחנו לא יכולים לאפשר את החשיפה של הצעיר שלנו בגילאים 18-21, טרם גיבושו המספיק, אנחנו לא יכולים להציף אותו ולחשוף אותו לעולם שבחוץ, לעולם על פיתויו. בסדר, זה נימוק. מה שיותר חשוב מתוך הנימוק הזה, זה אמירה, סוף סוף, אתה אומר, מה שאני אמרתי קודם, העולם החרדי לא שולח את בניו ולא ישלח את בניו לצבא, לא משנה מה שיהיה. זה בעצם מה שאתה אומר, ומבחינתי אני מסיר את הכובע בפניך, כי זו אמירה אמיתית, ובוא נפסיק לשחק את המשחקים ואת הבלופים. השאלה היא... אני חושב שצריך להגיד את האמת, ואני חושב שהמחיר הזה הוא לא איזה פנטזיה. הדתיים לאומיים משלמים מחיר גבוה על, על זה שהם כן שוקרים את הבנים שלהם. איזה מחיר? נשירה, אבל יש נשירה שם הרבה יותר גבוהה בחברה החרדית. עכשיו, אפשר להתווכח, מחיר זה לא אומר שאסור לשלם. זאת אומרת, זה כבר באמת ויכוח... רציני, הטרייד-אוף הזה, וגם בקשר למראה שלעולם לא התגייסו, אני לא יודע אם אפשר להגיד את זה בצורה כזאת, הרי אם המדינה תהיה כולה חרדית, אני מניח שהחרדים ישרתו בצבא, ואולי קצת לפני כן, ויכול להיות שהציבור יגדל בצורה כזאת רחבה, שהוא כבר היום נמצא אולי בעמדת הפתיחה למצב הזה, שלא כולם יכולים לשבת בישיבות, בלי קשר לצבא ולא צבא, ואיכשהו הם צריכים לצאת לאן שהוא, אז אם זה לא ישיבה, אז אולי דווקא הצבא יכול להיות מסגרת אולי עדיפה מאשר מסגרות אחרות. באמת שאלות קשות שאי אפשר לענות עליהן בשלוף. אבל זו הבעיה, וחשוב מאוד להגיד את האמת הזאת, וחבל שהרבה פעמים לא אומרים את האמת, אתה צודק. מאיר הירשמן, הגענו להסכמה הרבה יותר מהר מה שחשבתי בעניין הזה, ואם כן, דעותינו מסכימות זו עם זו, זה חידוש מופלג. הייתי אומר, אם אתה זוכר את המדרש של חז"ל, לקראת שבועות. נעזוב את הרמיזה הזו שלי. שמע, אני רוצה לעבור איתך באותו עניין לנושא של הגיוס. מרבים לדבר על הגיוס המהולל של היחידות הצבאיות החרדיות, נצח יהודה. אמור לי מה קורה באמת בעניין הזה, כי לי יש הרבה מאוד ספקות כמה זה באמת וואו. זה לא וואו, יש, וטוב שיש את הפתרון הזה, ויש כיום כמה ישיבות הסדר חרדיות אפילו, יש בכאן יבנה. רגע, עצור. שמעתי היטב, ואני שומע באוזן הזאת, האוזנית. כן. תחיל בנקודה הזאת. אתה אומר, רגע, אני רוצה להדגיש את זה, אתה אומר שיש היום ישיבות הסדר חרדיות. בעיניי זה שוק גמור, לא ידעתי על זאת. זה לא דבר של מה בכך חד משמעית, יש בגן יבנה, יש ישיבה כזאת, יש שתי ישיבות אגב בגן יבנה, ויש בגולן. תראה, אפשר תמיד להתחיל להתווכח, זה כן חרדי, זה לא חרדי. לא, ספר לי מה זה, מאיר, ספר לנו מה זה. אם אני לא יודע, אף אחד לא יודע, ספר לי. אין ישיבות שמיועדות בהגדרה לנוער חרדי, שפחות מתאים לו ללכת לישיבה. זאת אומרת, הם לא מתחרות עם פונוביץ' וחברון על אותה משבצת. לא זה הסיפור. אבל עדיין יש נוער שמצד אחד לא מתאים ללכת לישיבות הרגילות במרכאות, ומצד שני כן רוצה להישאר בתוך איזה מסגרת חרדית, והישיבה ברמת הגולן אפילו, הם נחשבים חיילים נראה לי תוך כדי הלימוד בישיבה, כי הם לומדים בשביל, הם לומדים דברים בשביל אחר כך לשרת באמצעות מה שהם למדו, זאת אומרת הלימודים מכווני תוכנית צבאית מסוימת, ויש שמדובר בכמה מאות, האם זה בכל מחזור, כמה עשרות בדיוק, אני לא יודע להגיד מספרים מדויקים, אבל יש, וזה מעבר לנצח יהודה שהם אוספים מבחוץ בחורים, זאת אומרת לא בצורה כזאת של שיבת הסדר. זה שוק גמור עבורי, אני לא ידעתי שהדבר הזה קיים, זה חתיכת ידיעה, מרעישה.
אני רוצה לחזור על קצת מוזיקה של פיקפוק ששמעתי מפיך באשר ל... אני לא יודע מה, באשר לנצח יהודה. תאמר לי, מה המוזיקה הזו ששמעתי ממך? באיזשהו מקום היו הרבה בעיות עם היחידה הזאת. זה התפרסם בכלי התקשורת, וחלק מהבעיות לפחות, אני חושב, באמת נובעות מהמפגש בין הבחור החרדי לצבא, שהופך עליו את עולמו. ולפעמים כשאדם עובר מעולם לעולם, צריך בשביל זה הרבה כלים והרבה עזרה, כי במעבר אפשר לאבד את העולם הקודם, ולא לקבל מספיק מהעולם החדש שאליו אתה פונה, או האחר, לקבל את הערכים. אני אביא אולי דוגמה מוקצנת, יש כאלו שיוצאים בשאלה, ומאבדים לגמרי את כל הערכים. הרי כולנו יודעים שהעולם החילוני הוא לא ג'ונגל, וזה לא אומר שכל אדם חילוני הוא נטול ערכים, ודאי שלא. ויש לא מעט ערכים שקשורים לבין אדם לחברו, שהם מאוד משמעותיים. אבל לפעמים אדם כשעובר מחברה לחברה, הוא לא שם לב שהוא צריך גם לקבל עליו. הוא לא יכול ליהנות מכל העולמות, לקוד על כל החתונות. עזבת עולם מסוים, אתה הולך לעולם אחר, אז גם שם יש מערכת של ערכים, של עקרונות, של התנהגויות. ולכן היחידה הזאת... יש בה דברים טובים ומצוינים, אני לא רוצה לערער בעין על כל מה שקורה שם, אבל זה לא דגם, אי אפשר לבוא עם זה ולנפנף ולהגיד לחרדים, הנה אתם רואים, חרדים משרתים בצבא והכל בסדר, ממש לא, ההפך, אם כבר אלו שמתנגדים לשירות יגידו, תראו מה קורה בנצח יהודה, זה בדיוק מה שאנחנו לא רוצים שיתרחש, לצד הדברים הנפלאים שקורים שם, ואני מכיר אישית אנשים שעברו צבא, לא רק בנצח יהודה, ימרי שמיים ו... ממש בסדר גמור, אפילו מכבדים את מה שהם עשו. הרב מאיר הירשמן, מהמכון למחקרי היהדות החרדית, אני מודה לך מאוד על השיחה הזו. המכון החרדי למחקרי מדיניות. המכון החרדי למחקרי מדיניות, בסדר, אוקיי. אני אשגה בעניין עוד כמה פעמים, זה אומר שעוד כמה פעמים נשוחח בינינו. תודה רבה לך, חן חן לזמן שהקדש לנו, גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם איתנו. שלום, ביי ביי ולהתראות.